שלום לכם וחג שמח. אנחנו פה פשוט, כמו תמיד, בתוכנית לעודד ניסים בערוץ 20. עם סיפורים חדשים שנותנים תחושה של תקווה, אבל לפני שנשמע אותם, אני רוצה לקחת אתכם רגע אחד להכרת תודה על הנס הזה שנקרא חיים, שאנחנו לא תמיד כל כך מעריכים. ואולי בגלל זה, אני רוצה לעלות פה כמה רגעים בחיים שבהם אתה לא כל כך יכול להישאר אדיש למתנה הזאת שקיבלנו, שהיא ממש ממש לא מובנת מאליה. לעודד ניסים, בואו נתחיל. אנחנו באולפן היום עם אייבי לוי, לוחם שלחם כמעט בכל מלחמות של המדינה. הוא כמעט ואיבד את חייו, ששבעה כדורים פילחו את גופו, והוא בעצמו, רק בעצמו, לבדו, הצליח להיחלץ מתחת לידי הסורים. שלום אייבי, מה שלומך? כבוד גדול שבאת. שלום. אנחנו ב-1964. מה קורה מרגע זה? תכניס לנו ישר לרגע המעניין הזה. אוקיי. אז בבוקר צנחנו בתל כיסם על יד בין אקו לנעריה, העבירו אותנו לחולטה. בחולטה קיבלנו פקודה על סיור שאנחנו צריכים לעשות לאורך הגבול בשטח המפורז, לגלות ולנקות במידה והסורים חדרו לשטחנו, לגלות את המוצבים שלהם. אני אומר לעצמי, פה קורה משהו, תעצור את הכוח. כנראה שאני בתוך מוצב סורי. איך ידעת שאתה מוצב סורי? אני נכנס לתוך כעין תעלה נקייה לגמרי. בלי סלעים, בלי אבנים, ואני מתחיל להתקדם בה, ואז אני עוצר, ואני אומר רק רגע. ואני קורא לקצין, והקצין בא, ואני נכנס איתו, ואנחנו הולכים איזה 30-40 מטר בתוך התעלה, והוא הבין שהוא נמצא בתוך מוצב סורי. ממש? ממש. ואז? ואז שאני יורד להחליף מחסנית, כן. יורד, מתכופף בתוך התעלה, כן. מתי, הסמל שהיה לפניי, נופל עליי. הוא חטף צרור כנראה יותר... מסיבי. מסיבי. אמר את מילותיו האחרונות, אמא, תעזרי לי, ועוד כמה מילים, ופסק, זה מה ששמעתי. אבל ברגע שהוא שכב עליי, אני לא יכולתי להתרומם, לא הרגשתי עדיין שאני פגוע, אבל זה שהוא השכיב אותי, הוא כיסה אותי מהאש, מהמוצב הסורי שהיה מעלינו. וכשאני שוכב על הרצפה, מנסה לקרוא לעזרה, אני מריח ריח חריף של אבק שריפה. ריח של בשר חרוך. ואני מלטף את וממשש את הרגליים ואת הידיים, ואני רואה שכולי זורם דם. הבנתי שגם אני נפצעתי. ואני נותרתי לבד בתוך המוצב, כאשר אש נוראית מכל כיוון, עליי ועל ידי. ספר איך הרגשת, אתה לבד במוצב, פצוע, אש מעליך מ-14 חורים, מסביב בלגן גדול, מה אתה מרגיש? מה אני מרגיש? שאני חייב להיחלץ מפה. ידעתי פחות או יותר את הכיוון של הגבול הישראלי, אבל השטח מהמוצב לכיוון מערב היה שטח פתוח, והוא כוסה כולו באש נוראית של הסורים, מהמוצבים. ואז אני בחרתי לרדת בחזרה לוואדי, להיכנס לסבך ולרדת עם הוואדי מערבה. כאשר הגעתי לסבך מצאתי את המנהרות של החיות בר, זחלתי בתוכם, כאשר רק יד שמאל שלי שלא נפגעה, גוררת אותי סנטים אחרי סנטים, 20 סנטים, עוד 20 סנטים, ואז אני גם מאבד את ההכרה. וואו.
פה כבר גדירה שזה הסוף. כן. ו... אתה לא יודע מה לחשוב, אתה פשוט... אין לך שליטה על זה, אתה נרדם. זה כאילו... זהו, נגמר. אתה יכול... שמע ישראל, זה מה שנשאר לך... לעשות. כן. ואז בכל זאת, את תמשיך, נשאר במתח הזה, אנחנו, זה שנאבד את הכרה, אתה רק יכול להגיד אולי שמע ישראל, ונראה שזה הסוף, אבל כמו שאנחנו נראה, אתה פה וזה לא הסוף, אבל אפשר שנמשיך, הפסקת פרסומות קצרצרה, מיד אחריה נחזור לסיפור הנס המרתק של הלוחם אייבי לוי, ואל תלכו בבקשה לשום מקום. בבקשה. חזרנו ואנחנו חוזרים לסיפור של הנס המדהים של הלוחם אייבי לוי ולרגעים בו חייו היו ממש בסכנה. אייבי, חזרנו אליך, אתה איבדת את ההכרה, אתה נפלת שם, רק שמע ישראל, זה מה שנותר לעשות, ובכל זאת, מה קורה באותו רגע? ואז אני מתעורר. אז אני אוחז בשיחי הפטל הדוקרניים הנוראים האלה, בכל כוחי אוחז שיחאיבו לי, שאני לא אוכל לאבד את ההכרה, שלא ירדם. וככה אני ממשיך, פסע אחר פסע, סנטים אחרי סנטים. ואף סורי שם לא בסביבה? לא נמצא בלי לידך? אתה לא נבהל מאיזה סורי? אני, תוך כדי שאני באיבוד הכרה, אני שומע, או אני חושב שאני שומע אייבי. זינקתי כמה שיכולתי לזנק ואמרתי, רק רגע, תעשה מה שלמדת. לפני שאתה מחליט לעשות משהו, תחשוב שנייה, תחשוב דקה. אל תגיב מיד. ולא הגבתי. מי זה הכל זה שקורה לך? מי זה אמר לך, איבי? אתה לא, לא יודעים מי... ואז, בין השיחים כזה, אני רואה... כי התחיל להעיר האור נעליים, נעליים שחורות כאלה, 48-50. אלא רק רגע, חברים שלך, צנחנים הם עם נעליים, נעליים אדומות, נעלי קרפ אדומות. זה לא חבר שלך, זה לא חייל מהיחידה שלך. ממש לא. ואז הוא קורא עוד פעם, ואני לא עונה, והוא מתקדם, ומטפס, וכל שהוא מתרחק, אני רואה חייל סורי ענק, חמוש, ואני שואל את עצמי, מאיפה האייבי הזה הגיע לו? בדיעבד, יותר מאוחר, אחרי שהייתי בריא, חבריי סיפרו לי שהם עד 3 בבוקר סרקו את השטח וצעקו, אייבי, אייבי. הסורים. החברים שלי. החברים שלך. הסורים שמעו את זה. אז הסורים שמעו את זה, וככה הם ידעו את השם שלך. כן. וחיפשו אותך גם. כן. ואתה במזל גדול, כן. ידעת לא להגיב לזה, כן. כי הבנת שעם הנעליים האלה, זה לא החיילים היחידה שלך. כן. ואיזה נס שלו, אמרת, הנה אני כאן. כן. והוא לא זיהה אותך. כן. הוא לא ראה אותך. כן, כי אחרת אולי תהיה נרכב עד היום בכלא. נרכב עד היום שם. אז בכל זאת, מה קרה אחרי זה? איך ניצלת בכל זאת? אני חזרתי בחזרה למנהרות, המשכתי איפשהו בשעה 9 בבוקר, איבדתי את כל כוחותיי. אבל אתה פצוע, אין לי כוח למשוך בעצמי. אתה זב דם. אני מושך את עצמי עם השיניים, עם הפה. אני אומר, אם אתה רוצה לשרוד, אתה חייב לצאת מהסבך לשטח פתוח. בשטח פתוח תתקדם יותר מהר. ואכן זה מה שאני עושה עד שהצלחתי לצאת. אבל יצאתי, ואיך שיצאתי, שוב, אש סורית נוראית, הם גילו אותי מיד. ואז הגעתי לאיזה סלע פחות או יותר, יותר גדול, והסורים התמקדו בסלע הזה, והתחילו לרסק אותו ולקצץ אותו ועוד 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 ועוד, עד שנגליתי וחטפתי עוד כדור. עוד כדור? בטוחס. אוקיי. עדיף שם? כן, אבל כבר לא הרגשתי. כבר לא הרגשת כלום? לא הרגשתי. כוחותינו זיהו שקורה משהו, מה פתאום הסורים יורים עוד פעם, שלחו חוליות לחפש אותי. אחת החוליות הגיעה. מצאה אותך? מצאה אותי. הצילה אותך? היא הצילה אותי, הביאה אותי לאמבולנס, אמבולנס
כל החברים שלי התנפלו עליי, איזה גיבור, מה עשית? אלוהים אדירים, חבר'ה, אני כולה... רק רציתי לחזור הביתה בשלום. רק רציתי לחזור אליכם. אבל אתה קיבוצניק, ואתה אומר, הקדוש ברוך הוא יציל אותי, אתה אומר, הוא היה איתי, הוא הציל אותי 17 פעם, אם לא יותר. כל פעם שהתעוררתי, שמתי את היד על הראש. ואמרת? לראות שהכיפה על הראש, עם הכיפה על הראש, אלוהים שומר עליי. אחרי זה באו אליי למיטה, אחרי שהתעוררתי, כמה ימים אחרי זה, והראו לי את כל הניסים, שפה עשירית מילימטר מהעורק הראשי, כדור שנכנס פה, למטה לעורק הראשי של הרגל. הכל במילימטרים, פספוס. כן. אני מאוד מודה לך שבאת איבי, חיזקת אותנו מאוד, ושתמשיך לחיות באהבה, בשמחה, עם משפחה. אין ספק. ותוכל לספר לנס הזה עד אין סוף. תודה. שנלמד ממנו ונחכים ממנו. תודה רבה לאיבי, ואנחנו ממשיכים. סיפורי ניסים קורים כל הזמן ובכל העולם. רבי יואל גולד שיתף אותנו באחד מהסיפורים שהוא אסף, שנוגע בכל לב. בואו תראו. It was in February 2011 and Rabbi Yotev Eliach was leading a trip to Israel for a group of 50 American high school students. The last stop of the trip right before they went to the airport was the cemetery in Har Herzl. As you can imagine, walking through the cemetery and looking at the graves of the young soldiers who gave up their lives and hearing their heroic stories can be a very emotional and moving experience. The most difficult place for me to visit is Har Herzl, because instead of the young burying the old are burying the young. So as Rabbi Eliach is explaining to the students the sacrifice that these children, these young soldiers and their families have made, he suddenly sees just a few feet away from him, there's an elderly couple crying over a grave. Suddenly, everything I've been describing, what it means to parents and families, it's right there. We see a mother and a man. I said, it's very clear, this is Abba and Ima coming to visit a kever. He sees that on the tombstone, there's a picture of a young Israeli soldier. His name was Erez Deri. One of us leaned over and asked her, Mrs. Deri starts telling them how Erez was a paratrooper and was tragically killed in 2006. You see the kids' faces. Everybody's in pain. Everybody realizes, as much as they can at that age, what this meant to them. Then she tells them something that left them speechless. She goes, last night I had a dream. Erez bא אליי ואמר, לא זכיתם להכניס אותי לחופה. אבל אני הייתי מאוד רוצה שתכניסו ספר תורה על שמי. להכניס ספר תורה זה כאילו להכניס אותי לחופה. And here's the spookiest part. He says, go to Har Herzl, in the dream. יש אנשים טובים שם. יבואו אנשים טובים שהם יעזרו לך להכניס ספר תורה. Something about this woman just sparked a connection with us, and we as a cohort decided to take this project on to fundraise for Sefer Torah to dedicate in memory of her son. One of us leaned over and said, Shana ba, אנחנו חוזרים, we're coming back with a Sefer Torah just like you dream. When this was a group of secular kids and religious kids, kids from day schools and kids from public schools, it was bizarre, but we were sort of possessed by this need to do it. The next year, in February 2012, they came back with a brand new Sefer Torah, and they went to Ma'ale Adumim, and they wrote the last letters of the Sefer Torah in Erez's room. His uniform is hanging pressed against the wall. On his desk, we had the Sefer Torah open, and we're there to write the last two otiyot. אני ממש בכיתי, אני מאוד התרגשתי, מאוד, כאילו זה באמת עם ישראל איתנו. You can feel the excitement in the air. When they closed it up and they started walking down into the street, people started dancing. You had chilonim, datiyim, ashkenazim, sfaradim. You looked up on all the porches. There were people dancing on porches. Every type of Jew you can imagine was involved in this. From those who gave the money, to those who ran right on, from the sofer, to the band who played, to the two chief rabbis of Ma'ale Adumim, to the policeman who was standing in the streets to keep everybody quiet. I'm sure everybody will never forget that day. Am Yisrael was there. When I first heard the story, it made me feel so proud to be part of the Jewish family. Just knowing that Jews can meet anywhere in the world, whether it's in a cemetery in Israel or in an airport in Beijing, China, it doesn't matter where. There's an immediate, natural, warm feeling of connection.
regardless of how different we look on the outside. גם שהוא נמצא במקומות עולמות רחוקים כמו ארצות הברית, אין, הלב היהודי הוא לב אחד. כל ישראל כן ערבים זה לזה. It's one goof, it's one נשמה. ואיתנו כבר יושבת המרואיינת הבאה שלנו, שאולי שמעתם כבר על הנס אלה, שהיא עברה ויש לה גם מסר מאוד חשוב לחלוק איתנו, מלי דהן, או בשמה המלא, מזל, זכתה למזל גדול, כשאתה במקום הנכון, בזמן הנכון. שלום למלי, ותודה רבה שבאת אלינו. תודה רבה שהזמנתם אותי. בכבוד גדול. גם לנו. ספרי גם. לי על המקום הזה שהציל אותך, איפה היית, מה קרה, אבל איך זה התחיל בכלל? אוקיי. קודם כל זה קרה בגן יבנה, בקורס עזרה ראשונה, שאנחנו הקמנו קורס לכמה מהתושבים. אני רשמתי את בעלי, את הבן הצעיר שלי, אישי, בן 14 היה, ואת ביתי אורטלי, הייתה בת 20. כן. הבן האמצעי למד באוניברסיטה בבן גוריון ולא יכל. אוקיי. אני רוצה רק לציין שבמשך היום הרגשתי משהו. היו לי כאבים ביד שמאל. בקורס, או, לפני הקורס. לא, לפני הקורס, לפני בעבודה. הקורס, בעבודה. עברתי ואמרתי את זה שכואב לי כאן, אבל חשבתי שאולי עשיתי תנועה לא נכונה. ביד. ביד. לאחר מכן הלכתי ואמרתי למאבטחים אצלנו, אני עובדת בבית משפט, שאני מרגישה ששיפודים מכניסים לי ביד. כאילו, אנחנו מרגישים משהו ואולי לא מתייחסים כל ברצינות. כך. ברצינות. אז לכן אני מציינת את זה שבואו, אם אנחנו, יש משהו שהוא לא מוכר לנו, לא לזלזל. לא לזלזל. טוב, את מרגישה את זה, אבל לא מלחמת. הלכתי הביתה. ויצא שיש את הקורס הזה, אבל אין לנו קופת חולים בגן יבנה. ובעלי אמר, טוב, אני אקח אותך לאשדוד. אנחנו נוסעים, והבן הצעיר איתנו, כדי להוריד אותו להמשך הקורס. כן. איך שאנחנו מורידים אותו, בעלי אומר לי, מה, נשאיר אותו ליד המבוגרים, רק ילד בן 14, בואי נעלה דקה, נחתום. נהיה איתו קצת. נהיה 5 דקות. ואז נמשיך לאשדוד, לקופת חולים. זה המזל. וזה גם לך מזל. יכול להיות. עליתי למעלה, הכנתי את השתייה, נס קפה, תה לבעלי, ואנחנו יושבים ללמוד. ללמוד קורס החייאה. החייאה. שאם פעם יקרה משהו, שנדע מה לעשות. בדיוק. שלט ענק, החייאה. החייאה. אני שותה את הנס קפה, נשפח עליי, והראש נופל לכיוון הכיסא של הבן. בעלי יושב מכאן, רואה את הראש נופל, מחזיק לי את הראש, אני לא אקבל... פה מתרחש עכשיו מורה שמסביר על איך מחיים אנשים שמקבלים התקף לב לצורך העניין. בדיוק. זה היה דום לב. זה היה דום לב. עכשיו את פה עם הראש, הוא חושב בטח יש פה... הצגה. הצגה! כולם. בטוחים שיש פה הצגה? בטוחים שאנחנו תכננו את זה, איך מגיבים, מה עושים, כל זה. יפה. זה מתאים להדרכה? לסיטואציה של ההדרכה. אוקיי. את תפס לך את הראש, מה קורה פה בהמשך? מחכים לראות מה עושים. ואז אני מתחילה כנראה להוציא קצף מהפה, והגוף אין לו שליטה. כן. הידיים התהפכו, הרגליים וזה. מבינים כבר שזה לא ככה משהו הצגה. משהו לא כל כך זה בסדר. זה לא כזאת הצגה. וחשבו בהתחלה שזה התקף אפילפסיה. אוקיי. בעלי אמר, אין לנו דבר כזה. ואז הוא בא. המדריך. המדריך בא וראו שאין דופק. ואז זה ראו שזה... הוא נתן להם ממש הדרכה אמיתית, לא בכאילו. אמיתי, בואו תראו איך באמת עכשיו עושים החייאה בקורס באמת. בדיוק. עכשיו, בעלי נתן הנשמות, בדרך כלל לא עושים את זה, אבל בגלל שהוא מכיר אותי כאשתו, אז הוא נתן הנשמות. המדריך ועוד בחורה בשם אורלי מסה, התחילו לעשות לי את הבן היסוי. הבן שלך שמה, בעלך שמה, כל הסיטואציה מול אנשים אחרים, בדיוק. והמדריך של החייאה עושה באמיתי עלייך, עלייך את היסוי. כמה זמן? 45 דקות המון. די, כן. המון. נכון. פינו אותי לקפלן. המצב היה קשה. גם שם כבר. כן, אמרו שצריך לחכות, יש מצב מאוד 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 קשה, לא יודעים כמה. וישר לחדר צנתורים. לאחר הצנתור, יש לי סטנד, הורידו אותי בטיפול נמרץ, יש תוכנית חדשה שעוטפים את הבן אדם בפצפצים, כמו פצפצים, ניילן פצפצים, וצינור מים קרים.
למה? כדי להקפיא את הגוף שלא יעשה איזה זה. הייתי איתו כשלושה ימים, ולאט לאט אחר כך הרימו את זה, את החום גוף, לאט לאט הורידו את ההרדמה, וגם את ההנשמה. זה בעיקר. ואז כבר זהו, ראו אותך, דיברו, חזרת לחיים. חזרנו לחיים. הבן שלך ראה שהכל בסדר. כן. אנחנו רוצים, אני צוחקת, אני אומרת, הוא לא רצה אותי שם. הוא לא רצה אותך שם. אבל לפני שאני מדבר על הלקח וכל מה שעברת, אני חייב לשאול אותך שאלה אחת. מה ברגעים שלא היית פה? ולא היית פה כמה רגעים, נכון? לא הייתי כמה ימים. לא היית כמה ימים? אחר כך, אבל לא הייתי ב... איפה היית? עכשיו למעלה. למעלה. מה זה? אנשים זוכרים סיפורים. נכון. מה את נותנת? תתני קצת, אני קצת תעודדי אותי. אני זוכרת את הלובן של המקום. ממש מקום טהור ולבן. מה? מקום, כאילו כמו לבן? ישבו שם המלאכים, כן. מה, איך נראו המלאכים? מלאכים. מה זה? מה שזה נקרא. מה, כנפיים? ממש, לא כנפיים, אנשים. אנשים? אבל ממש צדיקים. מלאכים, צדיקים. מה, וישבו ומה? וישבו, והיה שם מין ויכוח כזה. שמה? אני זוכרת את זה כוויכוח, אם אני ארד או לא ארד, אם אני אשאר או לא אשאר. ככה. ממש. ואת יושבת שם ומקשיבה לוויכוח שלהם. ואני, כן. ואז מה החליטו? את שומעת אותו מחליטו, אומר, תורידו? כן. ואז הוא אומר, יש לה עוד מה לתת פה. יש לה מה לעשות עוד. ככה. ככה. את זוכרת את זה? אני ממש זוכרת. שומעת, זאת אומרת, אני שומעת, אותה... אתה לא יכול לדבר, אבל... אני מרגישה אותם אבל שמה. אבל את בטוב, את בנחת. מה זה בטוב? תסבירי לי. בכיף, עונג. שלווה. שלווה. בכיף. לכאורה רוצה קצת להישאר שם כמה ימים. הייתי. ואת כמה ימים, והוא מולך לרדת. נכון. ואז שאת יורדת, את ממש רואה איך את חוזרת חזרה אל הגוף? את החזרה אני לא ממש מרגישה, כי הוא יכול להיות גם בגלל שהייתי עם הניילונים הקפואים, כן. אז אולי אני לא הרגשתי את זה. אבל מה כן הרגשת? אבל אני זוכרת שכשהתעוררתי, הסתכלתי, איפה אני? מה קרה? מה זה? כאילו זה היה כמו שהוא חדש. ובעלי צוחק מזה שמה, הביאו אותך אליי, שתמשיכי להציק לי. תשמעי, מה זה שינה בחיים שלך הדבר הזה? הרבה מידע. יש ערך. ערך לחיים? ערך לחיים. אני היום נלחמת, באמת נלחמת, שאנשים יעשו קורס עזרה ראשונה. אני הקמתי דרך עובדי מדינה שיעשו גמול של קורס עזרה ראשונה, וזה מוכר כשעות. וואו, תורה לא סתם החזירו אותך. נכון. מה זה עשה לגבי האמונה שלך? אני מאמינה. אני מאמינה שהקדוש ברוך הוא עושה ניסים, עוזר לאנשים, נותן כוח. כשמעתם, מזל אמיתי, לא סתם לו מזל, זה באמת מזל. ועכשיו רוצים לצאת החוצה לשוק מחנה יהודה, לבדוק מה זה נס בשבילכם. מה אתם יודעים על חג החנוכה, מוריאל ויותם, הבמה שלכם. אנחנו כאן בשוק מחנה יהודה. באנו לראות בעצם מה אתם יודעים על החג המואר ביותר בשנה. מוריאל, ספרי לי. החג הזה, אני חושבת, כיף, אור, חג רומנטי נורא. מה אתה אומר, נצא? איזה אותיות מופיעות על הסביבון? נון גמל הישן. היי, היי, אין שואו פה. אמריקה, שם. נון. נ-ג-א-ב. איפה אנחנו שמים את החנוכיה בדרך כלל? על עדן החלון. רצו להניח את החנוכיה על מפתן הבית, או על חלון, בכל מקום שיראו את החנוכיה, כי כל הרעיון זה לפרסם את הנס. אלו מהמנהגים הבאים לא קשור לחנוכה, שים לב. הדלקת נרות, משחק בסביבון, טיגון שניצלים, או אכילת סופגניות. טיגון שניצלים, זה כי זה כל יום. זה יום שישי לפני שבת. קודם כל נרות שבת, ואחרי זה חנוכיה או הפוך. קודם חנוכיה ואז נרות שבת, אחרת מחללים שבת. איך קראו לאביהם של חמשת האחים המכבים? מתיהו. לא, זה האבא. נו, אז זה מה שהיא שאלה. או, מתיהו. קודם כל עושים הבדלה, ואחרי זה מדליקים, כי אסור, מה אם תדליקי את הסינרות, זה לא יוצא את השבת. נכון או כן? מאיזה צד מתחילים להדליק את החנוכיה? אם הוא שמאלי, אז מימין, הוא מימין עם שמאל. כן, שיהיה גם תעתוע על הנרות, לא ישמם להם. סירה אחת שהיוונים גזרו על עם ישראל? ברית. לא לעשות ברית מילה. שבת. לא ללמוד תורה.
אחת הגזירות היו שאנחנו לא אכלנו סופגניות, לא? איזה חודש חל החג? חודש עברי. חודש עברי? תשרי חשוון. כסלו טבת. תפשין זין. כסלו. כסלו, ידעתי, רציתי אותי מתי יודע, אחי, כסלו. תודה רבה, שיהיה לנו חג שמח, תודה רבה לכם. יורד לבית חב"ד, מנגן במחבד, וכולם יחדיו עם הרבי מלובביץ, סי סי סי, קירי קירי גנגה, קירי קירי גנגה, everybody eat the ganja, קירי קירי גנגה. והנה הסתנה לה עוד תוכנית של עודד ניסים, אבל היא בהחלט לא האחרונה, תאמינו לי. הניסים ממשיכים למלא את חיינו באור יקרות בכל יום, ואני מתכוון עוד לפגוש ולשמוע על כל הנפלאות שמעל הטבע. אבל הפעם, עד כאן, תודה רבה שהייתם איתנו, חג שמח ומלא באור, להתראות.